אם אני אשאל אותך היום, ברטה, מה החלום שלך? חלום למות. למות בשקט. Today, you can go by myself. Okay. Thank you. Bertha, how do you feel like a girl? I don't know how to do it. I don't know how to do it. בעלי כבר איננו 28 שנה, אני לבד. והשני בנים שלי גרים בארצות הברית. היום גם את לא יכולה כל כך מהר לעשות חברים. זה לא... למה לא הבאת את כל הבית הקודם שלך? למה את משאירה פה כזה ריק? קודם כל, אין לי מקום לכל הדברים מה שצריך. בשנית, אני... תמיד חשבתי אולי אני אחזור עוד הביתה. לחזור עוד הביתה? חשבתי, אבל זה חלום. בעיניי, כל הזקנים מסכנים. צריכים רק עזרה כל היום וזהו. כל אחד לא הבן אדם שהיה פעם. אתם מוכרים לראות פעם, לראות מתי כל הזקנים שם יושבים שם למטה. יש קונצרט היום. וואלה? כן, כן. אני לא מאמינה שאני מתמלמיה בקרה. עכשיו כל אחד בא לקחת את הסחורה שלו. ברטה, yeah. אף פעם לא יצאתי לבירה עם אישה בת 100. יש לה בירה טובו? כן, יש טובו. תודה. תודה. חיים, חיים. חיים. בקונצרט היה קצת אווירה מוזרה. רגיל, זה תמיד מוזר שם. לאנשים, כל אחד יש לו, אחד לא שומע טוב, אחד לא רואה טוב, אחד כבר לא, בכלל לא יודע מה הוא מדבר. מספיק. שהיה לי פעם חיים יוצא טובים. ובצד שני, אני אסור לי להגיד משהו שברוך השם אני לא יודעת מה שאני מדברת. יש כאילו שבגלל לא יודעים מה מדברים פה. נכון או לא? וברטה, לפני שאנחנו הולכים, יש לך איזה משהו להגיד לנו על החיים שלנו? תעשו חיים כמה שאפשר, כל זמן שאתם צעירים. זאת אומרת, תעשו הכל מה שאתם אוהבים, שאחר כך זה כבר לא אותו דבר.